השיר אני יכול, בעצם זה סיפור חיים בעצם של נער מתבגר. אני חושב שזה יכול לדבר לכל אחד ואחד. המסר של השיר זה בעצם, זה בא מתוך, בוא נגיד, הסיפור של השיר, כן? איך הכל התחיל בעצם? אז הצטרפתי לתחרות המאסטרו, והיה את השלב של קדם האודישנים שבעצם שולחים ראיון ומנגנים בבית איזה שיר, ושופטים עומדים, בוחרים אם אתה עולה. אז עלינו לשלב הבא, הלכנו לאולפן במודיעין, היה השלב הבא. אני רואה בחור באמת נחמד שמגיע אליי ולוחץ לי את היד, אתה מצטרף פה בתחרות, יפה, קוראים לי שלמה רוטנברג, שיהיה לך בהצלחה. אחרי זה שבוע אני שולח לו מייל, בוא נעשה איזה משהו ביחד, ככה איזה שיתוף פעולה כזה. אז הוא אומר לי, בשמחה, באמת יש לי איזה שיר שאחותי הלחינה לי ואני רוצה לבצע אותו, אז יאללה בוא נעשה את זה. אז בעצם הוא הציע בוא נעשה משהו ביחד, טיפה התייעצתי, ואז הזכרתי שיש לי שיר שנכנס לי לדיסק-און-קי ממש לפני כמה ימים, השיר שאחותי שלחה לי. שלחתי לו את זה בהקלטה שלי, על הפסנתר שר את זה, וזרמנו על זה. הולך לי איזה סקיצונת, צריך רק לסיים, או שתעשה קופי לפזמון. לא סיימנו? הפזמון האחרון. העיבוד בעצם היה ביחד, אבל העיבוד של ההחלטות של מה לשים בשיר, איפה התופים הולכים, איפה הבאס הולך, איפה הכינורות הולכים וכל זה, זה עבד במשותף. אפשר להוריד טיפה את הכינורות. אבל את הביצוע עצמו, הישיבה של שעות על גבי שעות על לתוכנה, לעשות את זה ולבנות את זה, זה שלמה רוטנברג עשה. אז על הרעיון לעשות קליפ. אם כבר אנחנו עושים שיר, אז בוא נעשה כבר קליפ. אז דיברתי עם הצוות שלי, יאיר כהן, הצלם, אלי ממבי, יונתן ענבל, ישראל סדן, כל הצוות של הבימוי והווידאו וההפקה, והחלטנו שאנחנו עושים קליפ. בעצם הקליפ התחיל מתוך סיפור כתוב שכתבנו איך התבצע הקליפ, ובסופו של דבר זה פשוט זרם ליותר גלתור כזה בשטח בזמן אמת. חלק מהתסריט אחות של אלחנן כתבה, חלק מהתסריט אנחנו כתבנו, הוספנו, שיפצנו, שינינו, הכל. היה את היום הראשון שיצאנו לצלם בעין לבן. אנחנו פה ביום צילומים נוסף לקליפ של אני יכול. אלי שאו נמצא פה לידינו. רמלי, מה קורה? אפשר לומר שאני זוכר הרבה חוויות מהצילומים האלה. בוא נראה. אתה חושב שזה נראה טוב? לא. בלי הרגל? בלי הרגליים? לא. אז באמת כאן המקום גם להגיד תודה למורדי שאו שהסיע אותנו ללוקיישנים. באמת כל הכבוד לו. גם בשלב של ההקלטות כמובן, שזה היה אלחנן, שפשוט היה לו סבלנות ממש פשוט להקליט טייק אחר טייק, זה מעצבן, זה משהו שהוא דורש הרבה עבודה והשקעה. להיות אדם גדול, כן אני יכול, אני יכול, כן אני יכול. אני צעיר, עכשיו נבור לבד ומיותר, פעם רציתי וניסיתי ניסיתי. צריך יום אחד להכין פה איזה תופסן לדפים. אולי קצת לא חכם, בהמשך הלכנו ליד בניין העירייה, שם יש פסנתר כנף, שלפחות היה עובד ממש טוב פעם, אבל הגענו לשם, הוא היה במצב בסדר, אולי היה צריך קצת החייאה. זה היה ממש מעניין לצלם, כאילו, לצלם ברחוב, אנשים עומדים ומסתכלים. התחלנו כבר? זה מעולה. זמן, יאללה. אחרי זה נסענו לפה, עשינו פה את הצילומים על הפסנתר עם אלי שאו. לא השגנו קהל. בואו, לא השגנו קהל בסוף. זה אשמתי. אבל הספקנו הרבה, ברוך השם. היה מוצלח, היה כיף. טוב, כיף, מושלם.
מועיל וארוך, היה ארוך, כן, היה ארוך. אחרי זה היה את השלב שהיינו צריכים להביא קהל בשביל המחיאות כפיים. זה היה השלב המאתגר קצת, שהיינו צריכים את העזרה של ישראל סדן, שעם הביטחון שלו באמת הוא הגיע וקרא לאנשים היה את היום צילומים שצילמנו בבית כנסת עם אלי שרו והשחקן האורח ישראל אייזנשטרק, שהוא היה החברותא. זה היה יום מצחיק מאוד. זה של דבש, זה של יין, זה של קנטל שם. אני לא שאני אשיר ונמצא אני ונמצא אשיר. אתה מוכן? אין המקודשת. תמשיך אני אומר. אם אתה חשבלתי שאני מדבר. זה לא היה, לא. זה גם היה היום הכי טוב שלי, אני חושב, בהסרטות של הקליפ. אני חושב שזה גם היה היום הכי קשה. באתי אחרי ישיבה באיזה 6 בערב, וצילמנו עד 10:30 בלילה, והייתי מאוד עייף, והייתי חסר סבלנות. מאיפה זה התחיל? התחיל מזה שפגשתי את שלמה לפני כמה שנים. איזה טיול. זה סתם ככה? רק שבשביל הסרטון? לא, תוסף לי. אפשר להסריט את הפליק בנפרד. יאללה, דווקא. שלמה, בלי בדיחות. אבל גם, אז זה היה מאוד קשה, אבל באותו יום גם עשינו את החברותא עם בן אדם מאוד יקר, בחור מאוד יקר, ישראל אייזנשטרק. מאוד יקר. אני לא מתה... מה? עכשיו לא... שומע, אנחנו מתקדמים, אתה... שומע, לא, אני צריך שתהיה איתנו, היינו חברים, דיברנו, היינו נפגשים בין הזמנים. ופתאום פסח אחד, לפני פסח, שלמה מתקשר אליי, אני לא היה לי את המספר שלך. היה לי? הסינמה סיטי הפסידו. כן, יכול להיות שכן היה לי, לא, היה לי את זה בטלפון חדש, לא זוכרים. הנה, אתם צוחקים שלמה, עד שאני לא צוחק. קיצור, זהו, אז מילתי לעשות קליפ במתנסת, והיה ממש נחמד, בחור ממש נחמד, היה מאוד כיף. זה הסצנה שמדברת בעיקר על הקטע של הקשר בין נער שמתבגר לבין החיבור שלו עם התורה ועם אלוקים. זה חיבור, זה משהו משולש, כי אתם רואים שהוא מתקשה עם הלימוד, אבל הוא כן פונה לאלוקים. בהחלט, זה לא מדבר על סיפור ספציפי של אחד שקשה לו ללמוד, או אחד שקשה לו לשחק עם חברים ועם החבר'ה. זה יכול לספר מיליון סיפורים לכל אחד בחלק שלו איפה שהוא נמצא. וזה היה חוויה באופן כללי לעבוד עם אלחנן שרו. הוא ידע בדיוק מה הוא רוצה מעצמו, והוא תמיד החמיא ופרגן לאורך כל הדרך, אפילו שהוא בעצמו עבד מאוד קשה, והוא תמיד הציג את זה כאילו אני עושה פה את העבודה הקשה. ילד מאוד חמוד, מאוד כיף לעבוד איתו. כל פעם שהוא הגיע אליי, גם ישבנו וניגענו ביחד. בסך הכל לעבוד עם שלמה היה באמת מאוד נחמד יותר מהכל. הכל עדין, הכל בסובלנות, בלי עצבים, וזה היה מאוד מיוחד. לסכם את החצי שנה הזאת של ההפקת שיר עם קליפ זה באמת דבר ראשון, זה שונה ממה שחשבתי עד עכשיו. כי עד עכשיו, כשאני מסתכל על קליפ של מישהו, אני רואה משהו גמור ויפה, איזה יופי יצא, וואי, בטח הם הלכו לשם, 5 דקות הסריטו את זה כמו שזה באורך של השיר, וחזור הביתה. ובאמת למדתי הרבה, זה לא עובד ככה, לא מה שאנחנו רואים תמיד זה מה שנכון. צריך להסתכל פנימה, כמו שאומרים, אל תסתכל בקנקן על מה שיש לו פה, אותו דבר גם פה. לא מה שאתה רואה זה נכון, זה היה ימים של עבודות, לבוא עם שלמה, ללמוד איך עושים הכל, עם הסבלנות, לעשות הכל עוד פעם עד שזה יוצא מושלם. וכמובן שמעל כולם אני רוצה להודות לבורא עולם
באמת זימן עם השגחה פרטית את כולנו למקום הנכון בזמן הנכון. אני חייב לציין שאני באתי למאסטרו, אני לא באתי לשם עם כוונה שאני אצא משם בלי כלום. אני ידעתי שאם אני נמצא שם זה כי הקדוש ברוך הוא רצה שאני אהיה שם ויצא מזה משהו. באמת ברגע שאני הבנתי שאני הולך להוציא שיר בגלל התחרות הזאת, הבנתי שאני את שלי בתחרות הזאת עשיתי ולא הייתי מאוכזב שלב אחרי זה שלא עברתי. ובאמת כמובן תודה רבה לקדוש ברוך הוא. ומעל כולם ההורים שלי שבאמת דחפו אותי לנגן פסנתר, להתאמן על התווים, וכמובן תודה לשלמה רוטנברג שבפן המקצועי של כל זה והעריכה, וכל השיר הזה בעצם מגיע ממנו, וכמובן תודה רבה לו ויאיר כהן שהצלם שעשה עבודה נהדרת, הגיע מאלעד הלוך חזור בערים, טיפס איתנו בשמש. ישראל סדן, הבמאי הבאמת נפלא שלנו, שכל פעם שאני נסגר בו בא לי לצחוק. שלמה! וכמובן אלי במבי שתרם את הרחפן שלו, זה באמת עזר. לאלי במבי שנתן לנו את הרחפן שלו, אספנו את זה ממנו ובאמת יצא מזמנו כדי להיות בבית בשעה שהיינו צריכים אותו. ואז תודה רבה ותודה רבה לאלי במבי שבאמת לא צריך להגיד אותו דבר. אני לא יודע מי יותר מצחיק, ישראל סדן או אלי במבי. אני רוצה כמובן להודות לאחות שלי שכתבה והלחינה את השיר ושלחה לי את זה, באמת עשתה עבודה מצוינת, תודה רבה מלכה. ותודה רבה לאח שלי מרדכי שהביא את הרעיון של לוקיישנים, ותודה אחרונה כמובן לבאמת כל החברים שתמכו בי מהצד, יצחק זילברשטיין, ברקוביץ', אנשים שבאמת נתנו לי את הפוש, מתי השיר יוצא, מתי זה מגיע, אנחנו מחכים, ובאמת תודה רבה להם ולכל הצופים בבית שבאמת מקבלים פידבקים, אנחנו מקבלים פידבקים מאוד חיוביים, וזה באמת נותן מרץ בפעמים הבאות, אז תודה רבה.